נו, תעצור רגע. פשוט לא רוצה להפריע לך לעשות קיק פלמפ. אומרים קיק פליפ, נו, ואתה לא מפריע לי, אוג. אוג, נו! אני מצטערת. אביגאל, אני לא הבילוי שלך לקיץ, ואני לא מוכן שתתייחסי אליי ככה. אני מרגיש עליך דברים, את לא מבינה את זה? גם אני מרגיש עליך דברים. פשוט... פשוט מה? פשוט הם צחקו עליך, ואני חושבת גם שלא רציתי שהם יחשבו שאני לא אחת משלהם יותר, ושניתי מתוקה ודביקה מאז שאתה... בוא. אביגיל, אם הם באמת חברים שלך, אז הם יודעים בדיוק כמוני מי את ומה את. זה שלא היית פה הרבה זמן, וזה שאת מישהו שלא מכירים, לא אומר שום דבר עלייך. אנחנו זזים לחתולות, רוצה להצטרף? שאת נשארת לחליבה עם הקיבוצניק. עודד, הקיבוצניק הזה? למד תוך שעתיים בקפליפ שלקח לי שנתיים ללמד אותך. אז אני במקומך לא הייתי פותחת הפה. ככה סימוקה. איפה היינו?